שלום לכולם, פדיקסול כאן, וברוכים הבאים לעוד פרק מיוחד של האם זה שווה את הכרטיס אשראי של מאמא. היום באייטם שופ יש לנו כרגיל סקין חדש, למרות שזה היה אמור לצאת יום שישי, אבל אני לא יודע למה זה יצא ביום שבת, וזה קצת מוזר, וזה קצת הרס לי את הלוז. ויש לנו היום את הווייפוינט, אני מה זה מת על דמויות כאלה? אני בן אדם שמת על מסכות כאלה, על הבלקלבה. וגם יש לתיק שהוא ריאקטיב, משנה צבע ככל שאתם עושים יותר דמג' אויבים. זה נחמד ביותר, זה גם זה נראה מגניב רצח. אני לגמרי אוהב שוטרים וחיילים וכל המסכות האלה, אני פשוט מת על זה, אז נלך לתת לה. נראה לי 9/10, כי התיק שלה גם נראה מה זה יפה. יס בייבי! יש לנו גם את ההייפר. שזה את האמת, אני לא יודע למה זה קשור ולמה זה חדש בדיוק, זה לא נראה כזה מעניין. אני לא יודע, אני לא אוהב כבר את הסוגליידרים האלה, זה כבר נראה לי ישן כזה ו... 5/10. אוקיי, you ready to record some shit? אני ממש בדקות האחרונות של המשחק אחי ואני definitely in. נכון, אייטם שופ חברים, צד ימין למטה, support creator XOL פדיקסול, מאוד עוזר לי לעשות את הפרקים האלה. אם אתם אוהבים את הסדרה תעשו את זה, זה עוזר לי מאוד וגורם לי לייצר תוכן הרבה יותר טוב. מת עליכם. כנס אליי אדון סימונס. Why you touch my black bling? וואי, אני נראה כמו המפקדת שלכם, באמת. סימון! דאב און דה מייטרס, אחי. מה? מה? איזה פיקסקופ לא ראש לו, תקשיב, 372 דמג', ניצחתי. וואי, ניצחתי. פאק, ניצחתי. מה, ניצחת את המשחק? כן. חברים, אפשר לשים מקום ראשון בסאמנייל. אני גם רוצה להיות, אני רוצה להיות קומנדרית, אחי. סימון, אני מבקש שגם אתה תהיה אישה קומנדרית, משהו סטאטרק. כן? כן. כן, ילד. כן ילד! לא ילד. ברוכים הבאים לעוד פרק חדש, אין האם זה שווה את הכרטיס האשראי של אימא. What the fuck up? זה שנייה מוריד את הראש, אני אוריד אתכם. כרטיס האשראי של אימא. ריין, בוא תפצץ לי חצ'כונים בגביע, מניאק, בוא. תן סימון לגביע, חוד. תגיד רגע, איפה האנשים? הנה, what the fuck? פרדייס, גייס. לא, אנחנו הולכים למקום החדש, הולכים לשיפטי שפט. שיפטי שפט או פרוסטי? פרוסטי. מה, פרוסטי בקיביני מט, אחי? למה אתם ככה נמוכים? מה קרה פה? קבל ריין, אתה רואה? אני לא, בקושי רואה את זה, אחי. אתם לא מגיעים לפרוסטי ככה, מה יש לכם? סימון, יש את החליקליקים האלה. חליקליקים. טוב, אתה יודע מה, אני אחד פה על הארמון, אחי. מה הארמון? בואו לארמון! גולדין, יפק נצא. כזה מפקיר, אחי, מה עובר עליך? אני לא מפקוס, אחי, אין לי איך להגיע לשם, אני נחתתי פה. אז אני אקח לוד ואני אבוא אליכם. סימון, יש לך מישהו. יש פה אנשים, כן, אני אסלב שנייה. וואי, העניין עם הבלונים פאקט אפ. היי. צ'ק. וואו אחי, אתם לא מבינים מה מצאתי. מה זה? יש פה עוד מישהו לידי? אני... הנה הוא. הוא לידי. מה זה אחי? שיט. ריין! אני בדרך! יש פה מטוס! היי, חכו לי במטוס, איתוסי הזה, שנייה. תעלי. היי! חכו לי! רגע, אבל לא עליתי. תעלה כבר! אני רץ! יש שלוש מטוסים מאחוריך, סתם שתדע. מה, what the fuck? what? מה? מה קרה פה? תקשיב, חשבתי לרגע שהעלמת רק את סימון. רגע, אני צריך לשלוח הודעה. תהפוך לי. ריין, איך לא נופל לך הפלאפון, ריין? רגע אחי, שנייה. הכל מחושב אחי, זה פיזיקה. זה פיזיק, סימון, פיזיק. איי! אוי! אני קפוט! איי! איפה הוא? עשיתי לאחד מהם פניש. באמת? עשיתי... אני לא שתיים עליי ואתם מלחמים שם נגד הביצים. כי יש פה עוד אנשים, יא סלפי שווק. אתם כוערים, הם מצליחים. עושה לי גם פיש. מה אתה רוצה? חתיכת בכיין, אני אומר לך שאני רץ אליך. זהו. סימון? דוקטור סיאל לייטר? דוקטור אמאוט, פאק די. אמאוט! סימון! The fuck is wrong with you, man? נוק. כן סימן! כן סימן! איפה הם?
אה, מודר פוקה. איי. מודר פוקה. איי. יש פה עוד מישהו רע. אין לי כדורים לכלום, אין לי HP לכלום. אין לי כדורים לכלום. איך הוא לא מת? מה קורה פה? מה זה הלאגים האלה, אחי? מה זה? מה זה הלאגים האלה? What the fuck? רגע, שנייה. אוקיי, אני בסדר. כן, לא, פעם היית יכול לנסוע פה. כל מה שאני אומר במשחק הזה, אני מקבל טיל תחוש שרמוטה, אני לא מתקרב. אני לא יכול. אחי, זה fucked up. אני יורה פה וזה כפרה, הוא פשוט מסתכל על הכל. אה, מה זה, אתה יורה עליי פיקות, אחי? זה רובה מים? מה זה? היי, למה אתם כל כך נמוכים ממני? מה הלו? אני גם רוצה להיות ככה. חברים, אני כבר אומר שיש מצב שיש כאן מישהו ש... כן, הנה הוא. My name away. הנה, גב, יש פה עוד משלדי. I don't know what to mine or mine is anyway. In this mine... Oh my god! מי אני? Holy fuck! ברודר, you got shit on. היי, בייבי! יש לי את זה, אחי, יש לי את זה. יש לי את זה! רגע, בוא תעמם מולי, אני המפקד, בוא נעשה איזה קטע, בוא. איזה מפקד אתה? אבל בוא, זה לסרטון! אני המפקד, זוז! תעמוד, אני מפקד! אני המפקד, אני שונה פה, אתם נראים כמו החיילים שלי. אני המפקד! לא, סימון! טוב, אולי תרד לפה, נעשה קטע נורמלי בפורטנייט המסריח הזה. אני המפקד! תוציא אותי! היי, איפה המטוס שלי? זוז! גבי פוסף! אני רואה אנשים. אני מנסה. זה פורטנייט, אחי. אוה, what happened? אחי, אין למטוס הזה HP. כמו שאמרתי. מינוס 92 מבית. פה אחד. מת. אם אנחנו נופלים ממנו, אנחנו צונחים, נכון? כן. אחי, תעוף לי אחי. הנה, לך לכם, הנה לכם. וואו, טוב, איזה לייזר, עשיתי את זה. מה אתה... מה עשית? רק את שניהם, אחי. רק את שניהם פשוט. אוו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 ! תגיד לי שיצאת מהמטוס, יד ביי אחד. וואטס אפ! מת, הולי פאק. טוב! די! בואנה, מה קורה חברת... חבורת... מה הולך פה אחי? איזה טים חלומי אנחנו פתאום. הנה, אחד בא אלינו מהכיוון של הרשת, בואו. דוד, הפקת... הפקת ביג טיים אחי! היי! כמעט טעפת אותי מהר! גליידר. מעלינו. פגעתי? פגעתי בום אחד. יש עוד, הוא ממש מעלה. אוי לא, אוי לא, לא. מת. אחד פה עם רוקט לאנשר. הרקתי אותו גבי, זה שלמעלה. יש כאן אחד ונוק על הריצה. גבי, אני רואה את זה. איפה מתחתיך? פוסף, בוא אלינו, פוסף. יש פה מישהו מולי. אנחנו יודעים, אנחנו... אוו, שיט! או מי גאי, גט רקט, בייבי! יש לי מדורה. סטופד, I'm not gonna let you get the chance. אני מת, זה fucked up. יש פה יותר מדי אנשים. אין לך את המכוער או משהו? לא, אני עם AK. לא. וואו, איזה אג' שדוקר. וואו, טמבל. אני מוריד את המניע, אבל... אין לו HP. כן ילד! דאב, בויז? פאק, יא בויז? פאק סייק, דאב, כולם דאב ביחד, בוא אליי. דאב און דה מייט. אני נתקעתי, למה זה נתקע לי אבל? זה ממש טוב. היי, קיבלתי מטריה, יס. היי, קיבלת פטרי...
מה? איפה הפמילי פרנדלי שלך? סימן! טוב חברים, מקווה מאוד שנהנתם מהפרק הזה, אני אנסה לראות לכם אותו היום. תודה רבה שצפיתם. אל תשכחו כרגיל אייטם שהוצאתי מלמטה, סופורט הקרדו, אקסואל, פדיקסטול, אל תשכחו גם את הקו. אין לי כוח לחברים האלה, אני... חברים, פרטנרים חדשים, שלחו הצעות באימייל, אוהב אתכם.